מאוד חשוב. אז אם רואים דבר כזה של נורא כתוב, למשל 2 וואט 3 וולט, זה אומר שאם מתח יהיה 3 וולט, אז הספק יהיה 2 וואט, זה בסדר. אם מתח יהיה גדול מ-3 וולט, אז מה יקרה? היא תשרף. כלומר, זה המתח שהיא מיועדת לו. אם המתח יהיה יותר גבוה מערך הזה, היא תשרף. בסדר? זה אחד. אם מתח יהיה קטן מ-3 וולט, אז מה יהיה עם ההספק? הוא יהיה פשוט, הוא יהיה קטן מ-2 וואט. כמה? אנחנו לא יודעים. אני לא יכול להגיד כמה, אבל אני יכול להגיד שהוא יהיה קטן. אז, אם, רגע, בוא, אני אכתוב את זה. אחד, אם מתח 3 וולט, הספק 2 וואט. 2, מתח גדול מ-3 וולט, הנורה תשרף. שלוש, מתח קטן מ-3 וולט, הספק קטן מ-2 וואט. מ-2 וואט, בסוגריים, הנורה לא מאירה באורה מלא. כלומר, אם אומרים שהנורה לא מאירה באור המלא, זאת אומרת שהמתח הוא קטן ממתח שיש כאן. 4. מה עוד אפשר לקבל משני דברים כאלה? אני יודע שפי שווה ל-I כפול V. הספק שווה לזרם כפול מתח. מפה אני יכול לקבל שני דברים. אחד, שהזרם שווה... לא, מפה רק דבר אחד. מפה נובע שזרם שווה למה שווה זרם? P חלקי V. בואו נעשה במקרה שלנו, זרם I שווה לשני שליש אמפר. לא להשאיר את זה בשבר פשוט, תמיד להפוך לעשרוני. 0.67 אמפר. אז מפה אני מקבל שני סעיפים. 4 א'. אם זרם שווה, I שווה ל-0.67 אמפר, אור מלא. אגב, כאן הספק שני וואט זה אור מלא. הלאה. 4 ב', אם זרם I גדול מ-0.67 אמפר, מפה נובע שהנורה תשרף. אם 4 ג', אם זרם קטן מ-0.67 אמפר, אז תאיר לא באור המלא. אני אסיים ואז אני אתן לך. וזה היה 4, 5. אני יודע שנוסחה, יש נוסחה P שווה ל-V בריבוע חלקי R. מפה נובע שהתנגדות שווה ל-V בריבוע חלקי P. במקרה שלנו התנגדות שווה, V בריבוע זה 9 חלקי 2, 4.5 וולט. ברגע שאת עושה דבר כזה, אז במקום נורה את יכולה לצייר נגד רגיל. כלומר, יש לי כאן 4.5, למה וולט? אום. 4.5 אום. נגד אחד 4.5 אום, ונגד שני, כמה יש לנו כאן? V בריבוע זה 36 חלקי 3 זה 12 אום, וכאן יש 5 אום לפי נתוני השאלה, וכאן סוללה. זהו, סיימתי, שאלות. כן. את צריכה להגיד ככה, שנורה
המתח שהיא מיועדת לו זה 3 וולט, הזרם שמיועדת לו זה 0.67 אמפר, והתנגדותה 4.5 אום. 3 מאפיינים של נורה זה זרם, מתח, התנגדות, לפי חוק אום. שוב התנתקה. כן. האספק הוא יהיה קטן מקטן, אני אכתוב כאן, רגע, לא, האספק, רגע, האספק יהיה קטן, למה הוא לא כותב לי? קטן משני ואט. לא מהירה באור המלא, זה אומר שהאספק יהיה קטן משני ואט. ואט, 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 אספק זה ואט. אותו דבר, או עם מתח קטן מ-3 וולט, או עם זרם קטן מ-0.67 אמפר, בשני המקרים האלה, האספק יהיה קטן מ-2 ואט. את יכולה ללכת או לפי זרם או לפי מתח, לא משנה לפי מה. שהמתח קטן, כי התנגדות זה מאפיין קבוע. התנגדות, אז I שווה, כן, אני עדיין בזה, כן, אני מקליט. I שווה P חלקי V, כן. זה כבר חוק אום, את לא, תסתכלי, את לא יכולה, לא. את לא יכולה להגיד, זה קטן גם וגם. אם אספק, רגע, תני לי לחשוב, אם זרם קטן, אז גם מתח קטן וגם אספק קטן. הם פשוט קטנים בערך שונה. את לא יכולה להגיד מה מהם קטן. כלומר, בשאלות בסגנון כזה, אומרים, נניח, אם זרם קטן, אז עוצמה, אז יכולים לשאול או תלות של אספק כתלות בזרם, או אספק כתלות במתח, במתח. אז בשניהם, אם זרם קטן או מתח קטן, אספק קטן, יחס ישר. אם זרם גדל, מפה נובע שאספק גדל לפי P שווה I בריבוע כפול R, ככה. אם זרם כאן, אם מתח גדל, אז אספק גדל לפי P שווה V בריבוע חלקי R, בהנחה שה-R נשאר קבוע. לא עושים עם זה, עושים עם משהו קבוע. את לא יכולה לקחת משהו שיש להם שני פרמטרים. בסדר. כן, גברת א', ממשיכים? אני יודע, אני יודע. טוב. אז בסדר, הבנת שלחזור על מה שאמרתי עכשיו. זה חשוב. זהו, אז לא יותר מזה. זה מה שחשוב לי. הלאה, אני מדפדף, תגידי איפה לעצור. את זה, כן. אוקיי, אין בעיה. 2001? את רואה איזשהו סרטון כזה מפחיד וזהו, נכון? כן. אוקיי, אז בואו נראה. שאלה נחמדה. אבל קודם כל, בואו נקרא, זה לא כזה מפחיד כמו שזה נראה. אוקיי, בתרשים שלפניך מתואר מעגל חשמלי הכולל מקור מתח שהתנגדותו פנימית זניחה, 5 נגדים ומפסק S פתוח, התנגדות הנגדים, הקאם של המקור, רשומים בתרשים. 1. חשב את הזרם העובר דרך מקור המתח. מתחילים. מפסק פתוח. כדי למצוא זרם שעובר במקור המתח, אנחנו קודם כל צריכים לפשט את המערכת, להביא אותה למצב שיש לי רק נגד אחד, נגד שהתנגדות שקולה. איך עושים את זה? צריכים לזהות משהו שהוא חד משמעי חיבור בטור או חד משמעי חיבור במקביל. מתחילים. כיוון הזרם זה כיוון תנועה של מטענים חיוביים, הם מתחילים מהדק חיובי, אז המטענים זה כיוון הזרם,
כל עוד אין צמתים, זרם נשאר קבוע. אז כאן איזשהו זרם I total, כאן איזשהו זרם I total, ואז הוא מגיע לנקודה A. נקודה A זה צומת. כאן זרם מתפצל. אז כאן יזרום איזשהו זרם I1, וכאן יזרום למטה, למטה ולפה יזרום איזשהו זרם I2. בסדר? הלאה. עוד פעם נתקע לך? כן, כנראה שזה עוד פעם תקוע. טוב, אני אמשיך בכל מקרה שזה יישאר בהקלטה. כן, אני בהקלטה. אז, אני רואה שבמעבר מ-A ל-B ואחר כך מ-B ל-D אין כאן אפשרות להתפצל, המפסק פתוח. זאת אומרת שהזרם במעבר מ-A ל-D, זרם נשאר קבוע, אני אכתוב כאן. מ-A ל-D אין פיצול, אני אכתוב כאן אין פיצול, לכן החיבור הזה הוא חיבור תורי. באותה צורה, גם למטה זה חיבור תורי. אמרתי, כן, הניתוקים שלך זה משהו. אז אמרתי ש-A ו-B הם מחוברים בתור. לכן, אני יכול להחליף A ו-B, 3 אום ו-5 אום, לנגד 1, שזה 8 אום. ככה. זה 8 אום, הענף העליון. הענף התחתון באותה צורה זה גם 8 אום. ולמעלה יש לי עוד נגד של 1 אום. 1 אום וסוללה של 15 וולט. הגעתי למצב כזה. אני ממשיך לפשט את המערכת. אני רואה כרגע ששמונה ושמונה האלה מחוברים במקביל, כי יש להם התחלה משותפת ויש להם סוף משותף. אז חיבור במקביל, שמונה ושמונה בחיבור במקביל, זה 4. אז אני יכול להפוך את המערכת הזאת למערכת עוד יותר פשוטה. כאן 15 וולט, כאן 1 אום, וכאן 8 ו-8 במקביל 4 אום. כרגע 4 ו-1 מחוברים בטור, זה לא מקביל כי יש כאן סוללה. הסוללה שוברת את הטור מקביל, אז 4 ו-1 מחוברים בטור, לכן ההתנגדות השקולה שווה ל-5 אום. לכן אני יכול לכתוב את זה ככה, שיש סוללה של 15 וולט, וזה מחובר לנגד 1, שזה R total, אני אסמן את זה, שווה ל-5 אום. אז מכאן, לפי חוק אום, I שווה ל-V חלקי R, אני מקבל ש-I total שווה 15 חלקי 5 שווה ל-3 אמפר. עד כאן בסדר? כן. כן, כתוב לך, תסתכלי, והקאם רשומים על התרשים. המפסק לא, רגע, מפסק לא יכול להיות 15 וולט. VAB, מתח הדקים. אוקיי, מתח הדקים זה משהו אחר, כאילו, איך, טוב, בינתיים אני אעצור את זה, אני אקפוץ למתח הדקים. מתח הדקים זה מתח שאנחנו מקבלים בפועל. אם את לוקחת, טוב, כשהיא תתחבר אז אני אעזור לזה, בינתיים אני אקפוץ. יש לך מעגל, הנה, חזרת. אוקיי, אין בעיה, אז את מקשיבה, אני יכול להמשיך עם זה? אוקיי, בסדר, אז אני אסביר לך אחר כך את הקאם ומתח הדקים. טוב, אחד, חשב את המתח על המפסק S, זה כבר יותר מעניין. איך אני יכול למצוא מתח על המפסק? מתח, שם נוסף של מתח, מי זוכר את מה שם נוסף של מתח? מילה נרדפת למילה מתח. הפרש פוטנציאלי, הפרש פוטנציאלי. אז אם נכון, כמעט צדק. אז אם אני רוצה למצוא מתח על המפסק, אני צריך למצוא הפרש פוטנציאלי. במילים אחרות, אני צריך למצוא קודם כל
לא משנה איזה, אני צריך למצוא פוטנציאל VB, אני צריך למצוא פוטנציאל VC, ואז VB פחות VC, או VC VB פחות VC, או VC פחות VB, זה מה ששואלים אותי. כל עוד לא שואלים אותי מה פחות מה, אז אני יכול לעשות או VB פחות VC, או להפך. איך עושים את זה? אז כדי לעשות את זה, אני צריך לחזור בחזרה ולמצוא למה שווה כל אחד מהזרמים I1 ו-I2. בואו נראה. מצאנו שהזרם הכולל הוא 3 אמפר. אז אני יודע שכאן זורם ג'ל זרם של 3 אמפר. אני חוזר בחזרה. אני רואה ששני הנגדים האלה מחוברים בטור. בחיבור בטור זרם נשאר קבוע. אז עדיין גם פה זורם זרם 3 אמפר וגם פה זורם זרם 3 אמפר. חוזר בחזרה עוד שלב אחד לפה. אני רואה ש... רגע. אם אני יודע שעל על זרם, על התנגדות של 4 אום, זורם זרם של 3 אמפר, לפי זה אני יכול למצוא מתח. למה שווה מתח? לפי חוק אום, מתח שווה ל-I כפול R. מפה נובע שהמתח כאן, מה שאני עקבתי בעיגול האדום, V שווה 3 כפול 4 שווה ל-12 וולט. בסדר? הלאה. חוזר בחזרה. אם אני יודע שמתח בין שתי נקודות האלה 12 וולט, ואני יודע שזה חיבור במקביל, אז אני יכול להגיד שמתח כאן 12 וולט, ומתח כאן גם 12 וולט, כי בחיבור במקביל מתח נשאר קבוע. כרגע אני לוקח כל ענף, במקרה שההתנגדויות של ענפים זה זהות, אז אני יכול פשוט למצוא זרם דרך כל אחד מהם. שימו לב, I1, אני אכתוב בצבע כלשהו אחר, I1 הוא שווה ל-V חלקי R לפי חוק אום, אז I1 שווה ל-12 חלקי 8, שווה לכמה זה 6 חלקי 4, 3, 1.5. 1.5 אמפר, ו-I2 מאותה סיבה 12 חלקי 8 שווה 1.5 אמפר. יכולתי למצוא את זה גם בדרך אחרת. אנחנו מצאנו ש-I total 3 אמפר. אז אם אני יודע שכאן זורם זרם של 3 אמפר, ומצאתי למשל שכאן זורם זרם 1.5 אמפר, אז איך אני יכול למצוא את הזרם השני? פשוט חיבור, חיסור יותר נכון, 3 אמפר, פחות 1.5, אז אני יכול להגיד שכאן זורם זרם 1i שווה 1.5 אמפר. עד כאן בסדר? א', לא מגיבה. אז אני יודע שזה 1.5 אמפר וזה 1.5 אמפר. חזרתי בחזרה עוד צד אחד. הלאה. למה שווה מתח על 3 וולט? מתח כאן, 3 אום, התנגדות 3 אום, זרם 1.5 אמפר, אז המתח פה 4.5 וולט, לפי חוק אום. למה שווה מתח פה? 1.5 כפול 2, 3 וולט. עד כאן בסדר? יופי. עכשיו תראו. החלק נקודה A, מחוברת להדק חיובי של סוללה. אם כתוב שקם של סוללה 15 וולט ואין לה התנגדות פנימית, זה להמשך לקם ומתח הדקים, אז פוטנציאל בכל הנקודות האלה שמחוברות הם 15 וולט. אז אני יכול להגיד שפוטנציאל בנקודה הזאת 15 וולט, ופוטנציאל בנקודה הזאת גם 15 וולט, כי לא היו לי נגדים בדרך. כמה יורד מפוטנציאל הזה? בענף העליון מ-15 יורד 4.5 ובענף התחתון מ-15 יורד 3. אז מהו פוטנציאל בכל אחת מהנקודות? 15 פחות 4.5 זה 11.5? 11.5 וולט זה VB ו-VC שווה ל-15 פחות 3 12 וולט. אז מהו הפרש פוטנציאלים? 10.5? אוקיי, 10.5. תודה. 10.5.
אז למה שווה VC פחות VB? 1.5. VC פחות VB, רגע, זה שווה ל-1.5 וולט, וזה שווה למינוס 1.5 וולט. זהו, לא משנה באיזה דרך, גם תשובה הזאת, גם תשובה הזאת מתקבלת. כן. כן, זה כמו זרם, לא, רגע. הזרם שמתפצל לכן, זרם, אם כאן הזרם הכולל היה 3 אמפר, לפה הלך 1.5 ולפה הלך 1.5, זה כן זרם מתפצל. לא, כי חיבור בטור, אני יודע שהנגד הזה ונגד הזה הם מחוברים בטור. בחיבור בטור מתח שווה לסכום המתחים. אז, אני מחשב את הפוטנציאל. אם פוטנציאל כאן היה 15 וולט, וכאן ירד ממנו 4.5, אז אנחנו הגענו לפוטנציאל של 10.5 וולט. אותו דבר למטה, ואני רואה שבנקודה B ובנקודה C יש פוטנציאלים שונים. אז מתח או הפרש פוטנציאלים זה אחד פחות השני. מתח מתפצל, מתח לא מתפצל. זרם, אוקיי. זרם מתפצל, אז רגע, רגע. זרם מתפצל, מה זה אומר? שבחיבור במקביל, רק בחיבור במקביל, זרם כולל, I total שווה ל-I1 ועוד I2 ועוד בלה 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 בלה. זאת אומרת שאם כאן היה 3 אמפר, אז זה שווה ל-1.5 כאן ועוד 1.5 כאן, אילו היו מספרים אחרים, אבל הסכום שלהם עדיין היה שווה ל-3 אמפר. זה זרם מתפצל. בחיבור בטור, בחיבור בטור, מתח כולל שווה למתח אחד ועוד מתח שני. אני לא הייתי אומר שזה מתפצל, זה שווה לסכום המתחים. אז זאת אומרת שאם אני לוקח מתח פה, שזה מצאנו 12 וולט, ועוד מתח פה, שזה 3 כפול 1, 3 וולט, אז 12 ועוד 3 צריך לתת את ה-15. כן, אם זה היה סגור, אז זה היה משנה, תכף נראה. איזה משתי נקודות C ו-B נמצא בפוטנציאל גבוה יותר? אמרנו C. C 12 וולט, B 10.5. רגע. עכשיו, מהו סכום המתחים ומהו סכום המתחים? אחר כך נעשה אם זה סגור. מהו סכום המתחים? A, B, C, D, E. שימו לב, זה מתחיל מ-A ומסתיים ב-E, גם פה וגם פה. זה אותו דבר, זה A, זה E. A מחובר להדק חיובי של סוללה, ו-E מחובר להדק שלילי של הסוללה. ויש לי כאן יתושים, לא טוב. אז כן, המתח גם כאן, זה 15 וולט. אסביר את הקשר? אוקיי, בואו נראה. עכשיו אני אנסה להסביר את הקשר, זה יהיה קצת יותר קשה. עם כל הקשקושים שלי. טוב, בואו נראה. דרך A, B, C, D, E. A, B. מ-A ל-B, כאן יש לי 4.5. אחר כך, מ-B ל-C. אם סוגרים מ-B ל-C, יש לנו מינוס 1.5. למה מינוס 1.5? כי מ-B ל-C אנחנו לא יורדים, אלא עולים. כי הפוטנציאל ב-B יותר נמוך. אז תסתכלי, מה אני עושה, רגע, מה שואלים, מהו סכום המתחים? אז בדרך A, B, C, D, E, מ-A ל-B זה 4.5, לא זה? כן, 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 הנה עכשיו, זה 4.5 וולט, מ-B ל-C זה מינוס 1.5, מ-C ל-D, בואו נראה, מ-C ל-D זה כאן. זרם 1.5 אמפר, נו, התנגדות 6 אום, 1.5 כפול 6 זה פלוס 9, פלוס 9 וולט, ומיד, לא, שואלים מהו סכום המתחים, מתח כאן
4.5. מתח כאן מינוס 1.5, אם אני הולך מ-B ל-C. מתח כאן 9. ואז אני מגיע ל-E, מתח על זה, חישבתי 3 וולט. ועוד 3. בואו נראה מה קיבלנו. 4.5 מינוס 1.5 זה 3. 3 ועוד 9, 12. 12 ועוד 3, 15. הדרך השנייה. הדרך השנייה, מ-A ל-C אמרנו, לא אמרנו, מ-A ל-C זה למטה, זה 3 וולט. מ-C ל-B, עכשיו מ-C ל-B אנחנו יורדים, כלומר זה לא יהיה, כן. לא, לא שואלים אותי מה יהיה פוטנציאל, 15 פחות 3 זה פוטנציאל, שואלים מהו סכום המתחים, פשוט מתח IR, מה זו סכום של IR? לא, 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 פוטנציאל, רגע, הפרש פוטנציאלים ומתח זה מילים נרדפות, זה אותו דבר בדיוק, פוטנציאל זה בנקודה, הפרש פוטנציאלים זה בין שתי נקודות. אז כי זה מתח, מתח זה הפרש פוטנציאלים, מילה מתח ומילה הפרש פוטנציאלים. אוקיי, אז אם סכום המתחים לא שואלים בנקודה אחרת, שואלים במסלול, אז אני מחשב מתח בנקודות A ו-C. אוקיי, בואו נראה מתח בנקודות A ו-C. מתח פוטנציאל בנקודה A 15 וולט, פוטנציאל בנקודה C 12 וולט. חישבנו. אז המתח ביניהם זה 3. הלאה. מ-C ל-B. מ-C ל-B עכשיו אנחנו יורדים. אז זה לא יהיה מינוס, זה יהיה 1.5. מ-B ל-D. זרם פה 1.5 אמפר. 1.5 אמפר, כי זה חיבור בטור. וזה 5 וולט, 5 כפול 1.5, 7.5. 7.5, ומ-D ל-E זה 3. בואו נראה. 3 ו-1.5, 4.5, 4.5 ו-7.5, 4.5 ו-7.5, 12, ועוד 3, 15. אז קיבלנו בשני המסלולים. הסבר את הקשר בין שניהם, כי זה מתחיל מאותה נקודה, מסתיים באותה נקודה, לכן זה סכום מתחים שווה. לא משנה מה המסלול, נקודה התחלתית, נקודה סופית. זה כמו הפרש גבהים במדרגות, איך שאת עולה מ-י"ב לפיזיקה, את יכולה לעשות את זה בכמה דרכים, אבל הפרש גבהים יהיה אותו הפרש גבהים. רגע, שנייה, גברת א', שאלות. בסדר, אוקיי, כן, כן. זהו, עם שאלה הזאת סיימנו? אם זה היה סגור, אז בואו נעשה אם זה היה סגור. טוב, התקתי עוד פעם את כל השאלה, למרות שאני לא צריך אותה. אז אני לא מתייחס לכל השאלה, אני מתייחס רק לאם מפסק היה סגור. אם מפסק, אילו מפסק היה סגור, ככה. אז כרגע יש לי חיבור במקביל וחיבור במקביל. בואו נמצא את ההתנגדות השקולה. ההתנגדות השקולה, 3 ו-2 במקביל. אני אקרא לזה, זה יהיה R1, רגע, זה R2, R3, R4. R1-2, R1-3 שווה ל-3 כפול 2 חלקי 3 ועוד 2, 4 חמישיות, 0.8. רגע. זה 6 חלקי 5, זה נכון, 1.2 אום. עכשיו, R2-4 שווה 5 כפול 6 חלקי 5, לא, מה עשיתי? הפוך, מכפלה חלקי סכום, לא סכום חלקי מכפלה. מכפלה חלקי סכום, וואי, אני כבר, לא, רגע. אז צודקת, מכפלה חלקי סכום, R2-4 שווה ל-5 כפול 6
חלקי 5 ועוד 6 שווה לכמה? 2.72. ועכשיו כאן זה 1.2 אום. עכשיו, אם אני מחבר, 1, 3 ו-2, 4 מחוברים בטור. אז למה במקרה הזה שווה התנגדות, התנגדות של כל הענף התחתון? 1 נקודה, כמה? 2.72 שווה 4.92 אום, ועוד 1, זה די קרוב ל-5. רגע, לא, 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 לא. למה? זה צריך להיות לא. זה לא, לא קרוב ל-5. אז ההתנגדות השקולה במקרה הזה תהיה יותר, רגע, 4.95 ועוד 1, 5.90. זה כולל ועוד 1? אז זה כן. אז זה קרוב ל-5. למה קרוב ל-5? כי כאן אנחנו עיגלנו. לפחות בחלק הזה. אם תעשי את המספר המלא, אז אני חושב שתקבלי משהו 72. אז זה 273 עדיין. זה אמור להתקבל אותה תוצאה, אם זה פתוח או אם זה סגור. זה יצא קרוב, אבל לא אותו דבר בדיוק. ההתנגדות, אם את מחברת ככה, רגע, בואו נעשה עם מספרים יותר נחמדים. דקה, כי... לא, לא במצב כזה, הכל בסדר. אני אגיד לך מתי זה אמור לצאת אותו דבר. אם, למשל, הנה, בהזדמנות. אם היה לי כאן, למשל, 5, זוכרות גשר ויטסטון? זה יחסים, נכון. אז אם יש לי למשל כאן 5 וכאן 10, וכאן נניח 2 וכאן 4, אוקיי? במצב כזה ההתנגדות השקולה של דבר כזה זה יהיה 15 ו-6 במקביל, 15 כפול 6 חלקי 15 ועוד 6, כמה זה? 4.28. עכשיו, אם אני מחבר כאן, אז אני מקבל 5 ו-2 במקביל ו-10 ו-4 במקביל. 5 ו-2 במקביל, כמה זה? זה 10 חלקי 7, לא שלם. אותו דבר. למה? כי במצב כזה, שזה גשר ויטסטון, בין שתי נקודות האלה אין הפרש פוטנציאלים. מתח ביניהם שווה לאפס, כי זה אותם מפלי מתח. אז אם אין הפרש פוטנציאלים, או שאנחנו מחברים, או שאנחנו לא מחברים, עדיין לא יהיה כאן זרם. לא יהיה זרם, אם זה מחובר או לא, כי אין הפרש פוטנציאלים. יש שלושה תנאים לקיום זרם חשמלי, שאחד מהם זה קיום הפרש פוטנציאלים. גשר ויטסטון מהתחלה, כן, זה פחות חשוב. יותר חשוב אם אני אזכיר את הקם ומתח הדקים. אז מה זה קם ומתח הדקים? זוכרת קם ומתח הדקים? כן, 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 רגע, רגע, א', קם ומתח הדקים זוכרת? קם ומתח הדקים. לחזור, כי שין ביקשה לחזור על זה. וואי, זה מוזר לי. כן, משהו כזה. זה חתול, כן, זה חתולה. החתולה עם... יש לי כרגע, אני בבית עם 4 חתולים. כן, לא נפרט מאיפה, כן. אז אני כן, כמה מתח הדקים, דבר כזה. סוללה לא אידיאלית. המושג של מתח הדקים קיים רק לסוללה שהיא לא אידיאלית. מה זה סוללה לא אידיאלית? יש לה התנגדות פנימית. אז סוללה שיש לה התנגדות פנימית מסמנים בשתי אופנים. או כותבים ככה אפסילון פסיק R, R זה עוד שמורה R קטנה, או מסרטטים את זה בצורה כזאת, שזה אפסילון וזאת R קטנה. R קטנה זה עוד שמורה להתנגדות פנימית.
כאשר כל זה זה סוללה. כלומר, התנגדות פנימית זה חלק בלתי נפרד ממעגל חשמלי. אז במצב כזה, אם אני אצייר את זה ככה, זה אפסילון, זה R, יש לי כאן איזושהי התנגדות חיצונית R total שאני אסמן אותה, וחוזר לפה. אז אם למשל, טוב, נוסחה של קם ומתח הדקים, VAB, אני אצייר איפה זה, AB זה כאן, של סוללה, זה מתח על הדקי הסוללה, לכן זה מתח הדקים. אז AB זה בין שתי נקודות האלה, זה A, זה B, אם זה הפוך זה לא משנה מאיזה צד לאיזה צד, אבל זה כולל התנגדות פנימית. VAB שווה לאפסילון פחות IR קטנה. אז זה מתח בפועל שאנחנו מקבלים בהדקי הסוללה. כעם זה אנרגיה שהסוללה מעניקה למעגל חשמלי, שהיא משקיעה במעגל חשמלי, ו-IR קטנה זה מתח שמתבזבז או מפל מתח על ההתנגדות הפנימית. ההתנגדות הפנימית זה חלק אינטגרלי מהסוללה, אי אפשר להפריד בין סוללה והתנגדות פנימית. זה מה שקורה בפועל, כי לסוללה עצמה תמיד יש התנגדות פנימית. אז מפה אנחנו מקבלים שני דברים. מתי אפסילון יכול להיות שווה ל-VAB? VAB, מתח הדקים, שווה לכעם בשני מצבים. או שזרם שווה לאפס, או שהתנגדות פנימית שווה לאפס. התנגדות פנימית שווה לאפס זה סוללה אידיאלית, אז אם כותבים שיש סוללה אידיאלית, מקור מתח אידיאלי, ללא התנגדות פנימית, אז אני יכול להגיד שקם, מה ששאלת בהתחלה, אם אני יכול להגיד, אם את יכולה להגיד שזה קם, או אם אין זרם במעגל. אין זרם במעגל זה יכול להיות מפסק פתוח או משהו, אם אין זרם במעגל, אז זה קם. זאת אומרת שאם את לוקחת סוללה ומחברת אותה למכשיר מדידה, לרב מודד, ורב מודד כותב נניח 1.5 וולט, אז זה קם. אם את מחברת אותה סוללה למעגל, לנורה, לנגד, לפעמון, לא משנה מה, ומתחיל לזרום זרם, אותו מד מתח יראה ערך קטן יותר. כי יש לנו נוצר אוטומטי מינוס IR. אז מפה יש עוד דבר אחד חשוב, אם יש וולטמטר שמחובר במקביל לסוללה, הוא מודד את מתח הדקים. תמיד וולטמטר שמחובר במקביל לסוללה, הוא מודד את מתח הדקים. הלאה, מפה, מה עוד יש לי? יש גרף. הגרף שהוא די נפוץ בשאלות כאלה. לא לכיוון הזה. טוב, אני לא אשתמש בה. נניח, כן. לא ולא. זרם הכולל זה לא קם ולא מתח הדקים. זה זרם הכולל, זה זרם שעובר דרך סוללה. הנה, תסתכלי. אני אחזור לשאלה הקודמת. זרם הכולל זה זרם שעובר דרך סוללה. אז במקרה הזה זה 3 אמפר, הזרם הכולל זה 3 אמפר. לא, רגע, 15 וולט. אז את שאלת זרם כולל. זרם כולל, איך את מוצאת זרם כולל? את מפשטת את המערכת עד למצב של נגד אחד, מוצאת התנגדות שקולה. אז לא משנה, גם וגם. אז אפשרות כזאת, לא, אפשרות כזאת, זה אותו, אתה תקבלו אותה תוצאה. זרם כולל, את יכולה למצוא או לפי כעם חלקי התנגדות כוללת חיצונית ועוד התנגדות פנימית, או את יכולה לקבל זרם כולל כי מתח הדקים חלקי התנגדות חיצונית בלבד. כן, אם זה מתח הדקים, זה התנגדות חיצונית בלבד.
אז בגרף מה שרציתי, בגרף זה ייראה בצורה כזאת. הכל עקום, וזה אני משום מה רוצה לעשות ישר. אז זה צריך להגיע לפה, זה זרם ביחידות אמפר, וזה מתח ביחידות וולט. אז מה שצריך לזכור, להפוך, מה יש לי? זה מתח מתח הדקים ביחידות וולט, וזה זרם ביחידות אמפר. אז נקודה הזאת זה קאם, נקודת חיתוך עם ציר אנכי זה קאם. זאת אומרת, כאשר זרם שווה לאפס, נקודת חיתוך הזאת, זה אומר שהזרם שווה לאפס. אם זרם שווה לאפס, אז מתח הדקים שווה לקאם. לכן נקודת חיתוך עם הציר האנכי זה קאם. נקודה הזאת זה זרם מקסימלי, זה זרם קצר. מה זה זרם קצר? זרם קצר זה כאשר מתח הדקים שווה לאפס. מה זה אומר? זרם קצר, I קצר, שווה לאפסילון חלקי התנגדות פנימית בלבד. במילים אחרות, אם את לוקחת סוללה ומחברת עם הטייל חסר התנגדות שני מגעים, מקבלים זרם קצר. הזרם הזה הוא מאוד גבוה, סוללה מתרקנת מהר, מתחממת, יכולה גם להתפוצץ. והשיפוע כאן, שיפוע שווה למינוס התנגדות פנימית. מאיפה אנחנו מקבלים דבר כזה? ככה. VAB מדף נוסחאות שווה לאפסילון פחות IR קטנה. מסדר את זה בצורה אחרת. VAB שווה למינוס RI פלוס אפסילון. המשוואה לא השתנתה. פונקציה, אני רואה שקו, זה קו ישר, פונקציה קווית y שווה mx פלוס b. מפה ישר אפשר לראות שb זה נקודת חיתוך עם ציר ה-y, ושיפוע זה מינוס התנגדות פנימית. זהו, זה כל מה שצריך לדעת בגדול על קו ומתח הדקים. בסדר? אז אם, כן, מה יהיה במבחן? זה אותם נושאים, כלומר חשמל לא יהיה קירוב בטוח, תהיה אלקטרוסטטיקה, יהיה זרם חשמלי ויהיה מגנטיות או השראה. במגנטיות זה יכול להיות כוח שפועל על הטייל, זה כוח שפועל לחלקיק, ספקטרוגרף מסות, שתיים מתוך שלוש, כמו בכל המבחנים. במתכונת יהיה יותר, במבחנים רגילים זה שתיים מתוך שלוש. בסדר? אני לא חושב שאני אמצא את כל המבחנים שאני... את האחרון אני חילקתי לכם. מה, אתם צריכות פתרון? לא, את התפסים כן. פתרון, רגע, אני צריך לחשוב אם יש לי בכלל פתרון לדבר כזה. אם אני בדקתי, אז צריך להיות, רגע, מה זה היה? לא, אני חילקתי קרינה וחומר. רגע, שנייה.